אחי ורעיי, שלום לכולם. הסיפור שנספר היום, מספר אותו הרב וזנר, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא סיפר בעצמו את הסיפור הזה. היה אברך אחד שהגיע אליו יום אחד, ואומר לו שאבא שלו מאוד חולה בבית רפואה, והם כתבו לרבה, והרבה אמר לבדוק את המזוזה. מזוזות התפילין, לבדוק את המזוזה והתפילין. סליחה, אני טעיתי, מחילה, זה היה מדובר על תפילין, לבדוק את התפילין. זאת אומרת של האדם החולה הזה, של הצדיק הזה ששוכב בבית רפואה. ואז האברך הזה אומר לו, זה אבא שלי, ואנחנו קנינו את התפילין מאדם, זאת אומרת, הפרשיות הם סופר ידוע ומוערך, ועומדים בתור אצלו, ושלחנו את זה לבדיקה בכל מקרה, והמגיע אמר שזה 100%. עוד פעם שלחנו לרבי מכתב, וכתבנו שהתפילין, שהפרשיות בסדר, הכל בסדר. ביקשנו ברכה לאבא. הרבי כותב, עונה תשובה, עוד פעם, את אותה תשובה, לבדוק את התפילין. לקחנו את זה לסופר אחר, למגיע אחר. הכל בסדר, 100%, מעודר, כתב יפה, מעודר. פעם שלישית, פעם שנייה, כתבנו לרבי עוד פעם, והרבי בפעם השלישית אומר לנו את אותה תשובה. ואז לקחנו את זה לעוד מגיע, והמגיע אומר שהכל 100%. כך אומר האברך לרב ווזנר. הרב ווזנר שומע. ואז הרב ווזנר שואל אותו, מי זה הסופר שכתב את הפרשיות? אז הוא אומר אחד, אמר לו את השם שלו, אנחנו לא נקרוא בשם שלו עכשיו. אמר את השם שלו, ואמר שהוא מוערך מאוד, ועומדים אצלו בתור. הם חיכו כמה חודשים בתור, עד שהוא כתב להם את הפרשיות. ואז הרב ווזנר אומר לו, לאברך הזה, אתה יכול להגיד לסופר הזה שאני רוצה לדבר איתו? הוא אומר, טוב, כמובן. הוא נסע לאותו סופר ואמר לו שהרב ווזנר מבקש לדבר איתו. ואז הסופר אמר ברצון, נסע לרב ווזנר, ואז הרב ווזנר שאל אותו כמה שאלות, איפה הוא למד סופרות, אצל מי הוא התמחה, אצל מי הוא קיבל סמיכה, ולכאורה הכל בסדר. אז הוא שואל אותו, איפה אתה גר? אז הוא אמר לו, באיזה יישוב. יישוב, לא עיר. אז הוא אומר לו, ויש שם מקווה ביישוב הזה? אז הוא אומר, לא, אני נוסע, כל פעם שאני צריך לטבול, אני נוסע. אז הוא אומר לו, אז כל פעם שאתה צריך לכתוב את שם השם, אתה נוסע לטבול? הוא אומר, לא. כל פעם לפני שאני כותב את שם השם, אני משאיר את המקום הזה, את המקום של השם, שהיה אמור להיות שם השם, ואני ממשיך לכתוב, ואז אני טובל, ואז אני כותב את כל השמות שהייתי אמור לכתוב. הרב ווזנר תפס את הראש שלו, והוא אמר, ריבונו של עולם, לך לכל אלה שכתבת להם ותגיד להם שהכל פסול, פסול, ואסור לעשות את זה. איך אתה עושה כזה דבר? זאת אומרת, זה אסור. זאת אומרת, צריך לכתוב את שם השם כסדרן, זאת אומרת, להמשיך לכתוב כסדרו. והוא השאיר את המקום ריק של השם השם. טעות חמורה.
וזה מלמד אותנו שכל מי שעוסק בדברים האלה צריך כל הזמן ללמוד את ההלכות. זה מאוד חשוב. ועד כמה שהראייה של הרב ראתה, הרב לא אמר לו שהסופר, הוא לא אמר לו כלום, אבל עצם זה שהרב ענה לבדוק, הרב הבין שמשהו לא בסדר שם. למרות שזה כתוב 100%, משהו לא בסדר. ובשביל זה אנחנו צריכים לקנות את הדברים האלה, את המזוזות, את התפילין, מאנשים שהם יראי שמיים. זה לא אומר שהסופר הזה לא היה ירא שמיים, אבל הוא לא חזר על ההלכות האלה. טעות חמורה הוא עשה. אי אפשר לדעת כמה תפילין הוא כתב, ולכמה אנשים הוא כתב, הרי עמדו בתור אצלו, ריבונו של עולם. וזו הראייה הגדולה של הרבי, שהוא ראה משם, מניו יורק, מה קורה פה. יהיה רצון שנזכה לגאולה האמיתית והשלמה על ידי דוד מלכה משיחה יבוא ויגלנו, יבנה את בית המקדש, יקבץ נדחי ישראל, ילחם מלחמות השם ינצח, יחי אדוננו מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד.